טוב, עכשיו עדכון על האין שביתה, כלומר, השבתת המשק שתכננה ההסתדרות למוחרתיים ובוטלה הערב. כי שר האוצר ויושב ראש ההסתדרות הסכימו על קליטת כ-10,000 עובדי קבלן כשכירים בשירות המדינה. בין העובדים שהצטרפו למגזר הציבורי, אחיות בתי הספר, טכנאי הרנטגן, עובדי הניקיון בבתי החולים, עובדים סוציאליים שעסקו עד כה באמצעות עמותות רווחה פרטיות. אבל אלפי מורי הקבלן בקרן קרב שעליהם בעיקר דובר, אחר בהם גם הופיע פה לפני השביתה, ביוזמת ההסתדרות, דווקא הם לא נכללים בסיכום. חברים, אתם רוצים לדבר על השביתה שלא הייתה, של ההסתדרות, נכון, שלמה? כן, קודם כל זה לא מפליא, תמיד הם כאילו יעשו שביתה ואין שביתה. ריטואל הקבוע. כן, ריטואל הקבוע. אבל דבר חשוב מאוד, הייתה דרישה מאוד מאוד חשובה של האוצר, שייתן למדינה גמישות ניהולית. אני חושב שזה טוב שחלק מהעובדים נכנסים להיות לשירות המדינה ומקבלים קביעות, אבל אם יקבעו קביעות ואני לא יכול לעשות גמישות ניהולית ולהביא אותה מאגף לאגף וכו', זה יהיה לדיראון עולם. זאת אומרת, יהיה מסמר בלי ראש, אי אפשר להזיז אותה ממקום אחד לשני, ומזה רצינו לזה הרבה שנים. הדבר היחיד שמנחם אותי, לפחות העובדי הניקיון יהיו עובדים מן המניין. לגבי האחרים, אני חושב שכן היה צריך לעשות שאפשר לשלוט ולזיז אותם במקום אחד לשני, אחרת מה עשינו? מה הועלנו? הגדלנו את הבלק של עובדי המדינה. הגדלנו את המצבת, והוא שיזהר, זה עולה לו הרבה כסף, הוא עוד מעט נכנס לגרונות ענקיים, שר האוצר, והוא לא מבין את זה. כן, את הגרונות צריך לפתור במקום אחר. זאת אומרת, הכנסות עוד אין לו, הוצאות כבר יש לו. בדיוק. אני חושב שמדינת ישראל צריכה לחלוטין להוביל קו אחר לחלוטין, וזה אומר לא עובדי קבלן. מדינה לא יכולה לעודד תופעה שהיא תופעה לא חברתית, שבה אנשים מתייחסים אליהם קצת כמו עבדים, שאין להם זכויות סוציאלית כמו שצריך, ששעות העבודה לא מכובדות, שאפשר להגיד להם לך מפה מחר בבוקר תוך שעה, שאין להם שום זכויות. אני חושב שבזה שר האוצר עשה עבודה טובה, אני חושב שזה בושה שמדינת ישראל העסיקה כמות כזאת של עובדי קבלן, וטוב שהעסק הזה נפטר. לא הייתי קופץ משמחה מגאווה, כי מראש לדעתי זו הייתה בושה שככה המדינה מנהלת את עובדיה. כן, מה שכן, טוב, אנחנו סיימנו רק... זה עולה כסף, מה לעשות? גדי, אתה זוכר? עובדים צריכים לתת להם את הזכויות שלהם. אתה זוכר מתי זה התחיל? כמעט לפני 30 שנה. כן, רק אני כואב לי הלב על המורים שנפנפו בהם כדגל בהסתדרות. דווקא המורים היו צריכים להכניס אותם. אז המורים גם צריכים לתקן. טוב, חברים צריכים לסיים, תודה רבה.